הכותרות זועקות שהליכוד בסופו של דבר מסרב לקדם הצעות שונות הקשורות לשבת, לשבת. ואיתנו לקח חבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד. שלום לך, בוקר טוב, שבוע טוב. בוקר טוב גדי, שבוע טוב, יום של הארת פנים לך ולכל מאזיני רדיו חיפה יקרים ומתוקים. ואני חייב לשאול אותך, אחרי כל הברכות האלה, אתה נציג עולם חובש כיפה סרוגה, ואני חייב לשאול אותך, איפה העמדה שלכם, שלך, כיהודי דתי כאן בעמדה הזאת של הליכוד, שאומר אנחנו לא נקדם עכשיו חוקים של שבתות כגון פתיחת מרכולים בשבת או עבודות, לאפשר עבודות ברכבת בשבתות, איפה, מה עמדתך בכל הסוגיה הזאת בתוך הליכוד פנימה? קודם כל גדי, תן לי להעמיד אותך על טעותך. השבת לא שייכת רק לבעלי הכיפה, לא השחורה, לא הסרוגה, לא ללא כיפה, כיפת השמיים. השבת היא שייכת לעם היהודי והיא אבן יסוד בתורת ישראל, ותורת ישראל שייכת לכולנו, ולכן לא קשור כיפה בלי כיפה. הקמנו פה מדינה יהודית ויש לנו עניין ואינטרס שהמדינה הזאת תהיה מיוסדת על אדני המסורת היהודית, ובאותו זמן יש לנו אינטרס שיהיה פה שבת בהסכמה של הציבור כולו, לא בכפייה, לא בהכתבות. עוד לא קרה פעם אחת שדבר אחד, שערך אחד הצלחנו להנחיל אותו בתוך עמנו או בשום מקום בעולם באמצעות כפייה. ולכן הדרך הנכונה והיקרה והיעילה לקדם נושא כל כך חשוב, שהוא כל כך חשוב לכולנו, הוא באמצעות השיח, ההקשבה וההידברות. אבל נדמה שהם מנסים להגיע להבנות עם החרדים ללא הצלחה. השאלה ללא עם החרדים וכולנו, זה צריך להיות אינטרס של כולנו, שמצד אחד אבל לא מצליחים להגיע, אתה רואה למעשה את העמדה הנחרצת של שר הבריאות ליצמן שפורש. כנראה שאין מספיק הקשבה ואין מספיק שיח. אם היה רצון טוב משני הצדדים, מכל הצדדים, ניתן היה להגיע. מצד אחד, אם היה הבנה שהשבת הציבורית לא יכולה להתפרש במובן ההלכתי הפרטי של כל איש ואיש, ומצד שני הייתה הבנה של כולנו שיש רצון גדול שתהיה פה שבת בהסכמה, ניתן להגיע להסכמים. אם יש פה מאבק שאני יוריד ידיים אחד לשני יותר, אז לא נגיע להסכמה, כי כל אחד יוצא לראות שהוא השיג משהו והוא הוריד ידיים לשני. ולכן אני קורא לכולנו להבין מצד אחד את חשיבות ערך השבת לנו כמדינה יהודית, כעם יהודי, ומצד שני אני מציע שכולנו נסתכל על הצרכים הציבוריים בראייה רחבה ולהבין שיש דברים חיוניים שמדינה מודרנית, כמו שמדינה מודרנית לא יכולה לתפקד בלי בתי חולים ובלי חשמל, כך מדינה מודרנית לא יכולה להתקיים בלי רכבות וכבישים, ולעשות את הדברים החיוניים. ומצד שני שלא תהפך השבת ליום של שופינג ויום של לאכול לכל דבר ועניין. כן, אבל כאן דובר למעשה על עבודות בשבת, עבודות ברכבת, עבודות נחוצות, אבל הנה אנחנו לפני המשבר הקואליציוני הגדול, אולי, מאז שהממשלה הזו קמה, אבל להחתי בסופו של דבר ימצאו את הפתרון, אבל הנה כבר יהדות התורה אומרת אנחנו לא פורשים מהקואליציה. אני מציע שנגייס כולנו את השכל הישר והסולידריות הפנימית שלנו כעם, ואין לי ספק שאם נעשה כך נוכל גם להגיע גם לפתרונות וגם להעדרת כבוד השבת בישראל. חבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד, אני מאוד מודה לך, שיהיה לך בוקר טוב. תודה וברכה לך ולכל המאזינים. אמן, תודה רבה, שבוע טוב.